תכף ספר לו מתי שהוא תודה. ברור. אבל למה עכשיו תראה איזה יום יפה? אדם, אפשר לשבת רגע? בטח, ברור. כמו שאני כבר לא כל כך רעב. שנייה, זה חשוב. שמע, הבנתי שרצות עליי כל מיני שמועות ולעשות רצח, שחקתי את הסרט או משהו כזה, כדי שלא יזלוג החוצה, עניין עם איתי. כן, כן, שמעתי גם. זה באמת מבאס נורא. אבל אל תדאג, אני דואג לעוד עותק. אולי העתקתי את זה לאיזה ארדרייב ושכחתי. הלוואי, כי זה בלגן רציני. יש לך כיוון אולי? מישהו מחק אותו? לא. לא, לא. הלוואי והייתי יודע. הבנתי. כן. בס. ממש. טוב, תעדכן, כן?